פתאום לפני עיניי סימן שאלה אדיר, ובתוך הראש מהדה לי, מה אני עושה פה? זהו, אז מה, זה הסרט האחרון? אקשן. אתה חי מה, בימי הביניים, איפה אתה חי? בימי הביניים זה טוב. חיים שלי, שתמיד מבינה את הסרט, שצופה, בבבבבב, למה? נשאר כפיים, ידעת? זה נראה כאילו אני פעיל ושמח, אבל בפנים, ליבי חלל בקרבי. כל החיים שלי היה יצירה קולנועית. את הסרטים עשית אותם עלינו, עליי, על אשתי, על אריק, על סימה, על שיסל. בעצם שיחקנו את עצמנו את החיים שלנו. אני יפה. אני את הסרט הזה לא ראיתי מאז שנת 65. אנחנו נראה לך ביוטיוב. מה זה יוטיוב? זה קופץ לי פתאום, כמו איזה רפלקס. עזב את הקריירה, עזב את החיים, עזב את הפורטים. מה קרה לכם הספרים האלה? הוא הסתכל מסביבי ואני אומר, רגע, מה אני עושה כאן בעצם? אני מסתכל לתוך העיניים שלי, וחדרתי עמוק עמוק פנימה לתוך העיניים הרבה זמן. זה היה גילוי. זאת הזאת. אהבה, שנאה, טוב רע, יופי כאור, חיים, מוות. עשיתי לעצמי ניסיון אחרי כמה שנים. אמרתי, אולי אני מרמה את עצמי. אולי, באמת, היה לי טוב שם.